אני חושב שחשוב להחליף את ממשלת נתניהו. המאמץ הזה חייב להיות מאמץ משותף של כל מי שהוא איש מרכז, של כל מי שמאמין בתפיסת העולם של המרכז הישראלי, של החברה בישראל, שם נמצאים מרבית הציבור בישראל. ואני חושב שחשוב מאוד לאחד כוחות ולהוביל למציאות שבה אנחנו נחליף את ממשלת נתניהו ונביא בשורה לישראל. תראו, האיש הזה לא החליט החלטה אחת נכונה בכמעט 4 שנים שלו בשלטון. גם החזרתו של גלעד שליט היא הייתה בסוף בלחץ המחאה החברתית. הרי הוא לא רצה לשחרר רוצחים, רק כאשר הייתה המחאה החברתית, הוא רצה לשנות את סדר היום, זה הוביל להחזרת המחבלים. אז גלעד שליט חזר בזכות המחאה, כדי להוריד את המחאה החברתית מהכותרות? אני חושב שזו הייתה הסיבה המרכזית להחלטה, שהרי עברו כמעט שנה וחצי, ושום דבר לא השתנה. המחיר לא השתנה. כן, דבר לא השתנה. בסופו של דבר שילמנו את המחיר, רק הוא סבל עוד שנה וחצי בכלא של החמאס. והיה צריך לשחרר אותו, אני גם אמרתי את זה כשהייתי בקבינט בממשלת אולמרט. אני אמרתי שצריך לשחרר על מנת להחזיר את גלעד שליט, כי הסוגיה הזאת שהחזרת חיילים הביתה בעיניי הוא ערך לאומי עליון. גם במחיר צה"ל ששילמנו? כן, גם במחיר ששילמנו. אני חושב שזהו ערך ערכי עליון שאנחנו צריכים לשמור אותו מכל משמר. אסור לנו במדינת ישראל שחלילה יהיה עוד אירוע כפי שקרה לרון ארד. שאיבדנו את עקבותיו, איבדנו את הקשר איתו, ושלא החזרנו אותו הביתה בזמן. ומה אומרים, לא נעים להגיד את זה, אבל להרוגים הבאים בפוטנציה שימותו מטרור של אותם מחבלים ששוחררו? אני ממליץ מאוד שאת הסיכונים הללו ננהל בצורה מאוד מאוד אחראית. אני אומר את זה כאחד שיש לו 2 בנים שמשרתים ביחידות העילית של הצבא, ומסכנים את חייהם יום יום מבלי שהם בכותרות. ואני אומר את זה גם כאחד שהגן על אזרחי מדינת ישראל מול טרור רצחני של פלסטינאים וחמאס וג'יהאד, טרור של מתאבדים שחלקכם הגדול זוכר אותו בשנות ה-2000. החיים לא היו בטוחים במדינת ישראל, הכלכלה כמעט התמוטטה, לא הייתה כאן תיירות והיה פה פחד. הפחד פה שלט. ואנחנו שינינו את המציאות הזאת, עד כדי עצרנו את הטרור הזה. ואני טוען שמול כל סוג של טרור אפשר להתמודד. ובסוף אפשר לנצח אותו, שזה צריך נחישות והתמדה ויכולת לאזור את כל הכוחות ולהביא אותם למפנה. אני מעריך שהנזק שהיה עלול להיות למדינת ישראל, אילולא היינו מחזירים את גלעד שליט, מול חששות ויסוסים של משרתים ושל נאמנות, של מנהיגות, למשרתים שלו, לאלה ששולחים אותם בשם המדינה, היה נגרם לנו נזק הרבה יותר גדול בעשרות מונים. ולכן ההחלטה הזאת היא אולי היחידה שאפשר לומר, אוקיי, זאת הייתה ההחלטה של הממשלה. אני אומר שהיא נעשתה בעיקר בגלל הלחץ של המחאה החברתית.